אז אנחנו ממשיכים עם הפלייט מוד, ובפלייט מוד יש לנו בעצם ארבעה פרמטרים שאנחנו יכולים לכוון, שזה מהירות הסווש, באיזה מהירות הסווש תנוע כשאנחנו מזיזים את הסטיק, באלרון ובאלווייטור, מהר או לאט. פרמטר שני יהיה הלימיטים של הסווש באלרון ואלווייטור, כאשר קודם כיווננו נכון 8 מעלות באלרון ואלווייטור, ועכשיו אנחנו נכוון את הלימיטים האמיתיים שהסווש תגיע אליהם בעצם, אנחנו יכולים לעבור את השמונה מעלות בלי לשנות שום דבר ברדיו, הכל מתבצע על ידי המערכת ה-3GX. הפרמטר השלישי יהיה הדמפנינג, שזה בעצם שיקוך של התנועה של הסווש. בעצם אנחנו קובעים באיזה מהירות הסווש בעצם תעצר, כשאנחנו נגיד מניעים אותה והיא צריכה לייצר, אז היא יכולה לייצר מהר או שיכולה לייצר לאט יותר, גם בסייקליק וגם בפיץ'. הפרמטר הרביעי יהיה האקסלריישן, התאוצה של הסווש. כשהסווש מתחילה לנוע, היא יכולה להתחיל לנוע מהר, או שהיא מתחילה לנוע לאט. ואז הפרמטרים האלה של הרול רייט, הלימיטים, הדמפינינג והאקסלריישן, זה יעזור לנו להביא את המסוק לאופי הטיסה שאנחנו אוהבים. אם אנחנו נגיד מתחילים ללמוד להטיס ריחופים, הקפות, אנחנו נרצה מסוק רך יותר, אנחנו נרצה שהרול רייט, הספיד, תהיה יותר לאט, הסווש תנוע לאט יותר, הלימיטים יהיו קטנים יותר, הזווית של הסווש נגיד תגיע על 8-9 מעלות, והדמפנינג יהיה יותר חזק, שהשיקוך יהיה יותר חזק, האקסלריישן נקטין אותו כדי שהיא לא תהיה תזזיתית יותר, ואם אנחנו מטיסים 3D, הפוך, אנחנו נרצה מהירות גבוהה, לימיטים גבוהים, גדולים, אוקיי? נגיד 10-12 מעלות, דמפנינג כאילו נבטל אותו ואת האקסלריישן נגדיל, כדי שהמסוק יהיה יותר עצבני ויותר מתאים לטיסה של 3D. איך אנחנו נכנסים לתפריט של של הפלייט מוד? אנחנו, קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים, לזכור שוב שכל הכיוונים של הפלייט מוד מתבצעים בזווית 0 מעלות, גרף פיץ' שטוח, זווית 0 מעלות, ואז כשהמערכת דולקת, אנחנו מזיזים את הסטיק של של הזנב ימינה ולוחצים על הלחצן. ואז מה שאנחנו נראה, קודם כל אנחנו נראה את הלד של הסטטוס פה, שימו לב. הלד של הסטטוס כאן מעבב, עיבוב אחד בכל מחזור, ועיבוב אחד מציין פרמטר ראשון, שני עיבובים מציינים פרמטר שני, שלושה עיבובים פרמטר שלישי וכן הלאה, ואנחנו נראה גם את הערך של אותו פרמטר, כרגע זה הרול רייט, הספיד, ואנחנו נראה מה הערך באלרון ובאלווייטור. בשביל לראות מה הערך באלרון, נזיז את הסטיק של האלרון, ונראה את הלדים, כאן מתחילים לנוע, אוקיי? כאשר לד מעבב מציין 10% ולד דולק קבוע מציין 20%. כלומר, כרגע הרול רייט שיש לי באלרון הוא 20-20 ועוד לד מעבב 10%, זה 50%. אם אני רוצה לראות מה הרול רייט באלווייטור, אני אזיז את הסטיק של האלווייטור ואני אראה כרגע מה איך באלווייטור, שאצלי כרגע זה 50%. אם אני אניע את הסטיק של האלווייטור, שימו לב, אני מגדיל את הרול רייט באלווייטור, כרגע הגדלתי את זה נניח ל-70%, בסדר? ועכשיו 80%. עכשיו, למה אני לא יכול יותר להגדיל? שימו לב, אתם רואים, אני מנסה להגדיל, כי לא יכול להיות הפרש של יותר מ-20% בין אלרון לאלווייטור. אז אם אני רוצה להגדיל את האלווייטור, אני אגדיל את האלרון, שימו לב, ואז אני אוכל להגדיל את את האלווייטור. מבינים? אני אחזיר את זה חזרה כרגע ל-50%. 50% אלווייטור, ו-50% אלרון. נמשיך לפרמטר הבא, שזה הלימיטים של הסווש באלרון ואלווייטור. נלחץ על הלחצן, וכאשר אנחנו לוחצים על הלחצן, מה אנחנו נראה? גם הלד פה מעבב שני עיבובים בכל מחזור. ומה שאני רואה, אני מסתכל על הסווש, בואו נסתכל עליה. ובכן, מה אני רואה שקרה? אחרי שלחצתי על הלחצן בשביל לעבור לקבוע את הלימיט, מה שאני רואה, הסווש פלייט נטטה באופן אוטומטי, ואני רואה כרגע מה הזווית, 8 מעלות. עכשיו אני יכול עם הסטיק של האלווייטור להגדיל או להקטין את הזווית, שימו לב. אני מקטין, הנה אני מגדיל את הזווית. אני אישית רוצה 9 מעלות כשאני מטיס, זה העדפה שלי, ומי שרוצה יותר, יכול יותר, בוא נראה, אני יכול יותר, אתם רואים, 10, 12 מעלות, אוקיי?
אז אני אחזיר את זה לתשע מעלות. יפה, 9 מעלות. ועכשיו אני אלחץ שוב על הלחצן כדי לעבור לקבוע את הלימיט של האילרון. נלחץ שוב על הלחצן בשביל לעבור לכוון את הלימיט של האילרון. אני שימו לב, אתם רואים כאן הלד הזה שכיוונתי את האלווייטור, יש לי כאן לד מעבב, זה לד קבוע. יש לי כאן לד קבוע, זה אומר בעצם 20%. גם כאן אני יכול בעצם לדעת מה הערך ששמתי, אבל אני פשוט מסתכל על המד פיץ' ורואה את הזווית, והלדים כאן בעצם אין להם משמעות לגביי לפחות. אז נמשיך עם הלימיט של האילרון. מה שאני רואה כרגע שיש לי כאן 8 מעלות, ואז אותו דבר עם הסטיק של האילרון אני מוסיף עד שאני אקבל 9 מעלות. הנה, קיבלתי 9 מעלות. יפה. ובעצם סיימתי עם הלימיטים של האלרון והאלווייטור. נלחץ שוב על הלחצן בשביל לעבור לכוון את הדמפנינג ואחר כך את האקסלריישן. נלחץ על הלחצן בשביל לעבור לכוון את הערך של הדמפנינג. אוקיי, מה שאני רואה כאן כרגע, שימו לב, הערך של הדמפנינג בעצם אני כוון אותו עבור הסייקליק, זאת אומרת כל הסייקליק כולל האלרון ואלווייטור, אני קובע על ידי הזזה של הסטיק של האלרון, וכפי שאתם רואים אצלי היה כרגע 30% ו 30% דמפנינג אצלי היה, ובשביל והערך הדמפנינג כאשר אני מזיז את הסטיק של האלווייטור, אני קובע את הדמפנינג עבור הפיץ'. אז אצלי כרגע זה היה 30% דמפנינג בפיץ' ו 30% דמפנינג ב סייקליק. נלחץ על הלחצן שוב כדי לכוון את הערך של האקסלריישן עבור הסייקליק ועבור הפיץ'. עכשיו שימו לב, כשאתם תדליקו את המערכת פעם ראשונה, מה שאתם תראו, אתם תראו דבר כזה. אקסלריישן יהיה לכם 0. ולמה זה? כי הנתון של האקסלריישן, צריך להבין ש בעצם מה זה אקסלריישן? זה התאוצה של הסווש, היא מתחילה לנוע מהר, נכון? טק, ממש, תנועות כאלה ממש מהירות. ומה שזה יכול לגרור, זה יכול לגרור צריכת זרם גבוהה של הסרבואים. ולכן חשוב לדעת שאם אני רוצה אקסלריישן גבוה, אני צריך לחבר לסרבואים שלי רצוי, שאם האקסלריישן שלי יותר גבוה מ-50%, שימו לב, יותר גבוה מ-50%, אני לא אעשה את זה. אני צריך לחבר לסרבואים שלי רצוי הזנה ישירה של מתח, ולא דרך רגולטור או דרך בק שכנראה לא יעמדו בצריכות הזרם הגבוהות של הסרבואים במקרה של אקסלריישן גבוה. אז מה שאני אעשה, אני אשים את האקסלריישן שלי כרגע על 20%, שזה מה שאני מעדיף, באלרון ובאלווייטור. 20% אקסלריישן, זאת העדפה שלי כרגע בתור מטיס. וזהו חברים, אני כיוונתי כאן את כל הפרמטרים של ה-3GX, ואני מאוד שמח שמי שצפה עד הסוף, באמת אני מעריך את זה. אני מקווה שבהמשך אולי אני אוכל לעלות גם סרטונים שיעזרו לכם לכוון את הזנב, שזה ההמשך כעיקרון של הכיוון של המערכת. זה יהיה בסדרה אחרת אני מאמין. וזהו, אני באמת רוצה להודות לכם שצפיתם. בהזדמנות זאת אני רוצה באמת להודות לכל החברים והמטיסים שמפרגנים לי בפורום על הסרטונים שאני מעלה. אני באמת מעריך את זה שאתם צופים ומפרגנים, ואני מקווה שבהמשך ניפגש גם בסרטונים אחרים וחדשים. אז להתראות, ביי בסרטונים הבאים ובשטח.